מה? אתה רוצה לנגן? אני רוצה שתסגור. ניגנת מספיק? כן. את רוצה לנגן עוד טיפה? לא. את לא רוצה לנגן עם מיכאל ביחד? מיכאל, מה המצב? בסדר. מה אתה עושה? לא יודע. אתה לא יודע מה אתה עושה? לא, אני לא יודע. הנה, אני מה את עושה? חותכת נקניקיה. אתם עושים ארוחה שניכם? אתם מבשלים משהו? לא. מיכאל ומאי, אתם מבשלים ארוחה? אני מבשלת ארוחה. גם אני. לא, מה, קבעתי את כל הארוחה. מאי, תראי למיכאל את המטוס, את רוצה? המטוס מעלייך שם? המטוס שלי. המטוס של מתן? לא להעיף אותו, הוא יותר ליופי. אפשר להעיף אותו אבל להחזיק אותו, לא לעזוב אותו. הנה, יכולים גם לגלגל אותו. למטוס קרב. מטוס שלי. אבל זה מטוס, זה מטוס, קרב. זה מטוס ממה? מארצות הברית. כן. יש איך ידעתי. בגלל הסמל, ידעת? כן. כי אנחנו עשינו בשבוע שעבר בגן זהו, זה מוכן. לא הפלנו. תעשו משחק המספרים, אחד יגיד 1, אחד יגיד 2, 3, 4, 5, 6, בואו נראה עד כמה אתם יודעים לספור ביחד. אני יודעת לספור, נו, את תגידי 1, מיכאל 2, עד 3 הוא 4, 5, 6. אבל אני יכולה לספור עד 90. נו, תספרי מיכאל, תקטע. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40.